כולו. ולמה כזה סיפור צייף? זה לא, זה רעה, זה לא פחות או יותר. זה כל השעתיים הרמות משמעות שלי. לא, היום אני מרחם עלייך, אני לא פוגע בחיים. מה? היום אני מרחם עלייך, את לא יפגע בחיים. היום אכלתי את וירדן מוגנות, אני לא נוגע בחיים. מחר, יום חדש. צומצמת לי עיניים זאת. מופתע. אתה באמת רוצה להתעסק עם עניין ברשובית? מספוש. אני מנתניה, גברת, גדלתי בסלע. שיפ, שיפ. לא תעשה?